יש כאלה שבאים... העם שלך הגיע. בואי שרון, נזמין שם עכשיו. נו, מה אחי? מה הולך? הכל בסדר. נו! שוטר שתוקף מפגינים צריך לתת על כך לדין. אז אולי תבוא אליי, אני פה לבד כמו בפנטגון. יאללה, בוא. עוד באתי לדעת לך מוסף. יאללה, בוא אליי! שוטר שתוקף מפגינים צריך לתת על כך את הדין! או, או! וואי, בואי נה! אחלה נשק, בוא אליי! בוא, אני אצא את הנשים! אזרח שלא יודע את מקומו צריך לשבת במקום שלו! ואם אזרח תוקף שוטר, זה מגיע לו! שמעת?